וזה חשוב, כי אי אפשר בלי המתנדבים האלה. אי אפשר. אני באמת, אני אומר לכם, אני גם דיברתי עם כמה אנשים אצלי במשטרה ובמשרד. הם מאוד מאוד מעריכים את העבודה שלכם. הם מאוד מעריכים את העבודה שלכם, את ההזנקות שלכם, את הטיפול שלכם, ותעזבו אותי, אני אומר לכם כשר לביטחון הפנים, אני לא מתעסק בכבוד, אני מתעסק בהצלת חיים. זה מה שמעניין אותי. וזה מה שמעניין אותי, וזה הקו. אני יודע שיש פה הרבה כבוד. להגיד לכם בשקט, יש גם הרבה כסף. אבל זה לא מעניין אותי. מה שמעניין אותי, מי מגיע ראשון, מי מטפל באירוע, מי למעשה מציל את החיים, ואחר כך את הכבוד, בואו ניתן לאחרים. תעזבו אותי עם כבוד. אני בדרך כלל נמצא במדרון אחורי, כשמדברים על כבוד, אני יורד למדרון אחורי. כל מי שרוצה כבוד, שיהיה קדימה, תעשו את זה בצנאה, כמו שאתם יודעים לעשות, בצורה מקצועית. אני יודע להעריך את זה, המשטרה יודעת להעריך את זה, עם ישראל יודע להעריך את זה. תהיו ברוכים. תודה רבה.